שלום לכולם ולכולן, אנחנו אה, בניתוח דוחות פיננסיים, אין לכם כוח לפתיח כי יש מבחן ואתם בעניינים, אני מכבד את זה מאוד. אנחנו נתחיל היום בשיעור החזרה הזה בשאלות אה, קטנות וקצרות יותר, כמו גם במענה לרחשי לב הקהל ככל שיהיו, ולאחר מכן, אנחנו אולי נפתור חלקים בשאלה הגדולה, אולי לא, אני בכל מקרה ארכיב את הפתרון, נעשה אותו בפורמט שאתם מכירים, הכל בסדר, זהו. אה, אנחנו נשתף את המסך, נתחיל לעבוד מיד. שומפה, טומפק, מצוין, הנה אנחנו, והנה אנחנו. אז זה מבחן לדוגמה מספר 2, שאם אני לא נקניק, אני uh, העליתי אותו לאתר בצורה תקינה, אתמול, ואנחנו נתחיל מיד uh, מחלק ב' ונראה מה קורה. עכשיו גם uh, זה כמובן תהיה הזדמנות טובה, כי אני קיבלתי אתמול כמה שאלות לגבי... Uh, שאלות שהמבנה שלהן פחות רלוונטי לנו גם במבחן הזה, וגם אפילו יש אזכור של יחס מסוים בבחינה הזו באחת מהשאלות, יחס שלא נלמד בשום צורה ולא הוצג במחברת וכמובן שלא מחייב, אז נדגיש גם את זה. אוקיי. אז אנחנו פותרים את מבחן לדוגמה שתיים, אנחנו פותרים מתחילים מחלק ב', ואנחנו אומרים את הדבר הנחמד הבא. סמנו את הטענה הנכונה, ואז כל מיני היגדים. נתחיל לאט-לאט, כל היגד בנפרד, ונחשוב עליו, וננסה להסביר אותו ולהבהיר אותו יותר. א' אומר שככל שרמת הסיכון של החברה עולה, השווי שלה עולה, כי יותר סיכון זה גם יותר סיכוי. זה נשמע חכם, אבל זה לא. כשאנחנו דנים בשאלה 11, טענה א', אנחנו אומרים כך. דיברנו על זה גם קצת במפגש הקודם, הייתה שאלה קצת מקבילה, אבל אני אקח את זה משתי הזוויות. בצד הטכני, משוואות, מימד הסיכון מתבטא בערך הבטא, ואת זה הדגשנו הסמסטר, אבל אתם כבר למדתם את זה לעומק, עם מרצים יותר טובים ממני, במימון. כשהבטא גדלה, מחיר ההון העצמי גדל, שהוא חלק ממחיר ההון הכולל, כמו שאמר פז, וכשמחיר ההון גדל, ה-I אחוז גדל, כמו שאתה אומר, התשואה הנדרשת גדלה, המשקיעים דורשים יותר תשואה, אז השווי יורד. דרך אחרת להסתכל על זה היא בצורה יותר אינטואיטיבית. להגיד, תקשיב, אחי, להגיד שככל שרמת הסיכון עולה, הפוטנציאל לתשואה גבוה יותר, זה לא נכון. סיכון, אין משמעו בהכרח פוטנציאל תשואה. זה יכול להתקיים במקרים מסוימים, אבל לא תמיד, במיוחד שאנחנו לא מדברים פה על שוק ההון, אלא על עסקים ספציפיים. חברה שיוצאת למיזם מסוכן כושל, סתם בגלל שיגעון גדלות של ההנהלה, כמו אפל עם המכונית שה... החשמלית שלה, שזנחה אותה אחרי השקעה של איזה עשרה מיליארד, בואו, סיכון אין משמעו, לא בהכרח, פוטנציאל תשואה. סיכון אומר שדברים יכולים להשתבש ויש שונות או פיזור אפשרי של התוצאות. מעבר לזה, גם אם פרויקט מסוכן עשוי להוביל להגדלת התשואה או הרווחיות, העובדה שהמשקיעים ידרשו תשואה גבוהה יותר, בהחלט יכולה להקטין את השווי. אז רגע, שי, התחלת יפה והמשכת לא ברור, אומרים סטודנטאי בליבם, ואני אומר, עוד פעם, בצורה הכי קצרה שאני יכול, סיכון שלעצמו הוא בעל השפעה שלילית על ערך נקודה. כך זה עובד בעולם מימון החברות, וזה מאוד הגיוני. רק אם יגידו בצורה מפורשת, ולא אמרו את זה פה, שמדובר בפרויקט מאוד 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 רווחי, ואני בכוונה מדגיש את המאודים הללו, אז ייתכן, אולי, שהעלייה בסיכון מתקזזת, או כלומר, יש את הגורם שסותר אותה, עם העלייה בתשואה, אבל שוב, צריך נתון מפורש. אני קצת חופר על זה, כי זה עניין של הבנת הנקרא בהרבה מקרים בשאלות האלו, גייז, נכון? מה שכתוב בסעיף א', בואו רגע נבין אותולוגית, אומרים, ככל שרמת הסיכון עולה, השווי עולה, כי יש יותר תשואה. לא נכון. ככל שרמת הסיכון עולה, השווי יורד. ואי אפשר להסיק מעליית הסיכון כשלעצמה, על העלייה בפוטנציאל התשואה, צריך להיות משהו מפורש שתומך בזה, בסדר? אז ניסיתי להסביר את זה כאן גם בצורה רחבה, אבל גם לתת משפט, משפט קצר למי שמתקשה לעקוב אחריי ברמת העומקים הללו. Hmm? טענה ב', ולכן אמרתי שגויה או נכונה לדעתי שגויה? טענה ב', בדרך כלל, שווי חברה טוב זה יותר קל לשלול, שווי חברה מחושב לפי ההפרש בין סך הנכסים לסך ההתחייבויות. למדנו שההפרש בין הנכסים וההתחייבויות במאזן איננו אינדיקטור טוב לשווי. הצגנו במחברת מספר שיקולים לכך, כגון ערכים אלו אינם משקפים פוטנציאל עסקי, הם אינם נמדדים לפי שווי. החשבונאות לא מודדת את כל הנכסים, כמו שווי כישרון עובדים וכן הלאה. בקיצור, שגוי. איך אנחנו כן נוהגים לעבוד, בעיקר בגישת ה-DCF, אם כי קיימות גישות אחרות. טענה ג'מאל, ככל שנדרש גידול משמעותי יותר בהון החוזר משנה לשנה, כך תזרים המזומנים החופשי, השורה התחתונה, בכל שנה יהיה גדול יותר. קל צריך טיפה להיזכר במשמעות של עלייה בהון חוזר וההשפעה המתמטית שלה על התזרימים, גייז. אנחנו טוענים, הבהרנו כי עלייה בהון החוזר, גידול עלייה, משמעה בחישוב תזרים חופשי, התאמה שלילית לתזרימי... המזומנים החופשיים לשורה התחתונה ל-FCF, רבותיי. ירידה בארון החוזר, שעליה לא דיברו כאן לדעתי, ואני הצגתי הדגמה לה ברמה החישובית במפגש הקודם, היא יוצרת השפעה חיובית, אבל שוב, לא דנו בזה כאן. ראו הדגמה בשאלת מסה למבחן מספר אחת, ואולי גם פה, לסוגיה זו, וכמובן הצגנו את זה גם בשיעורים ובהגדרות. אוקיי. עוד טענה אומרת, אם הבטא של מניית החברה נמוכה משתיים, רמת הסיכון שלה נמוכה מזו של השוק. עכשיו, זו טענה שבגסות רבה אני פחות נוטה לשאול, בסמסטר הנוכחי, כי פחות עסקנו בזה, אבל באופן כללי, בסדר? מה שקורה זה, זה יותר קשור, מה שנקרא, לקורס הקודם. בטא בוחנת כשלעצמה את רמת הסיכון ביחס לשוק. בגסות, זה לא מאה אחוז מדויק, אבל זה בערך, בטא שווה לאחת, זה מרמז על מידת סיכון זהה לזה של השוק. בטא קטנה מאחת, זה אומר מדד סיכון, סיכון שיטתי זה נקרא, אבל שוב, אנחנו לא נכנסים לעומק הטרמינולוגיה של הקורסים הקודמים פה, בטא קטנה מאחד, מדד סיכון נמוך מזה של השוק, ובטא שהיא גדולה מאחת, מדד סיכון גבוה מזה של השוק. לכן, בהינתן שהמקרה כאן הוא בטא שהיא קטנה משתיים, זה לא באמת עוזר לי להבין איפה אני נמצא. קטן משתיים בכמה? תן לי מספר. אמנם נתון שהבית הקטנה משתיים, אבל לא נתון ערכה מדויק שיאפשר לקבוע את רמת הסיכון ביחס לשוק בהקשר הזה, ולכן גם הטענה הזו שגויה שוב, אל תלחצו, בסדר? כשאתה פותר מבחן ישן, מה לעשות, יכול להיות שפתאום תשתרבב טענה שפחות קיבלה משקל הסמסטר, ועל פי רוב, בגלל שאני תמיד כותב את הבחינה, לא בצורה של מחזור, אלא כשמחבר את הקורס מול עיניי, סביר מאוד להניח שאצלנו תהיה התאמה מאוד חזקה, אבל שיהיה, זה לא הגד מאוד מסובך. זו שאלה 11, ולכן התשובה היא פ. Hey. שאלה 11, נסמן אותה בצהוב, יפה מאוד. שאלה... אוי, יש לי פה עמודה מיותרת. רגע, רק את זה, דיליטוס ודיליטוס. אני ממשיך הלאה, זה הופיע לי מוקלט. שאלה 12, סמנו את הטענה הנכונה ביותר, שוב, טענות, טענות, טענות. אז אני אתחיל, טענה <coughs> אחת, טענה אחת, פה אני רוצה שזה יודגש לי. טענה אחת אומרת ש... <coughs> סליחה, עלייה בשיעור המס, <coughs> של החברה, שחל על החברה, מקטינה את מחיר ההון שלה. עכשיו, לכאורה זה נשמע מה הקשר, אבל יש קשר. כשמדברים על מחיר ההון של החברה, לא מחיר ההון העצמי או מחיר ההון הזר, הכוונה לוואקה וואקה אה אה. הכוונה למחיר ההון הכולל. אז מרשום, מחיר ההון של החברה, אם לא ציינו מחיר הון עצמי או מחיר הון זר, הוא למעשה, מחיר ההון הכולל, או המשוקלל, וואקה וואקה אה אה. עכשיו, בנוסחה של מחיר ההון המשוקלל, אנחנו כוללים את השפעת המס בסימן שלילי. איזו נוסחה, שי? ראו שיעור קודם, פגש חזרה קודם הצגנו הכל, בנוסחה של מחיר ההון המשוקלל, וזה היה פחות או יותר רגע, מופיע שיעור המס בסימן שלילי. עכשיו, מעבר לזה שטוב, שי, אני יכול לראות את הנוסחה כמו תוכי, אבל מה ההיגיון? אז ההיגיון הוא באופן כללי שכשחברה הואיל וחלק ממחיר ההון הוא ריבית על חוב, על הלוואות, הרי שבהינתן העובדה שהוצאות ריבית הן הוצאה מוכרת, עלייה בשיעור המס מזכה במגן מס או החזר מס משמעותי יותר על רכיב הריבית, מה שכשלעצמו, כן? בלי לבדוק השפעות סיבוביות נוספות שיכולות לחול גם, זה מקטין את מחיר ההון. עכשיו, כמובן חפרתי פה, ואני גם רוצה להגיד את מה שצריך בקצרה, כי לפעמים כשאני מנסה להרחיב כדי לתת לכם טיפה קונטקסט, ברור לי לחלוטין שחלק מהחבר'ה מפלבלים בעיניהם ואומרים WTF שייקוני, מה אתה רוצה? נשום ארשום גם בקצרה. עלייה בשיעור המס מקטינה את מחיר ההון לאור זיכוי המס בגין עלויות מימון. זה okay, מספיק לי, וכמובן במבחן עצמו לא צריך לנמק. טענה ב' כמובן, אני לא עוצר כל רגע לשאול שאלות שאלות כדי לא לפגום ברצף, אבל אתם יכולים לתת לי ברקסים. טענה ב' עלייה בשיעור המס מגדילה את מחיר ההון, טוב, זה כמובן לא, זה שגוי, לאור נכונות, טענה א', ראו לעיל, טענה ג', הערך הטרמינלי, קודם כל אולי נרשום מה זה אומר, I love you טרמינל, בסדר? זה הדבר הזה עם ה-FCF, חמש, כפול אחת ועוד G, צ'ק, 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 צ'ק. במסגרת תהליך הערכת השווי מייצג חלק קטן מאוד מהשווי הכולל ברוב החברות. התגובה האינסטינקטיבית שלכם צריכה להיות מאיפה לי לדעת. בהקשר הזה אפשר לעשות כמה דברים. אפשר להתרשם מהערכים המספריים שקיבלנו בתרגילים, ואפשר גם להגיד משהו יותר אינטואיטיבי. אינטואיטיבית אנחנו בעצם אומרים, מדובר בערך המייצג את תזרימי המזומנים, את שווי תזרימי המזומנים, לאחר תקופת התחזית לנצח. כלומר, מדובר בסדרת תזרימים מאוד ארוכה שאנחנו מחשבים לה את הערך הנוכחי וקוראים לזה NPV טרמינל. במקרים רבים, אפילו ברוב המקרים, הערך הנ"ל מהווה חלק גדול מאוד משווי החברה, כי בעצם שווי החברה עשוי להיגזר באמת מהפעילות ארוכת הטווח של השנים המאוחרות ולנצח, ולאו דווקא חמש השנים הקרובות. משום שחלק גדול מערך כספי שחברות מפיקות עשוי בהחלט להיות לאחר תקופת התחזית, כלומר שנים שש עד אינסוף. ולכן ה-NPV טרמינל הוא יחסית גדול ביחס לסך השווי, הוא חלק גדול מסך השווי. מדובר בערך המשקף שווי תזרימים לתקופה ארוכה מאוד, והוא מהווה חלק מרכזי מהשווי. עכשיו שימו לב לניסוח שלמרות הבלבולו הנובע ממנו, איך לפעמים אני מנסה בקטנה לדחוף אתכם לכיוון הנכון? כי תגידו, שי, מה זה? אבל כתוב, אני לא עכשיו אעבור על כל התרגילים ולראות מתי זה קטן, מתי זה גדול. אז קודם כל יש לך את האינטואיציה. דבר שני, שימו לב, כתוב, הערכת השווי, את mpv-טרמינל, הוא חלק קטן מאוד. אפילו לא נתתי שיקול דעת למישהו שאומר, קטן מאוד, זניח, מה פתאום? זה פעילות עד אינסוף משוגע. ולכן, לא חלק קטן, ולכן... שי, יש משהו שהוא באמת חלק קטן מהערכת השווי? יש משהו כזה? כי נראה לי שהכל... אני אגיד לך. אי אפשר להגיד על משהו שהוא חלק קטן בתהליך הזה. לא יודע, אולי חברה שעובדת הרבה שנים ומסתכלים רק על שנת התחזית הראשונה שלה, ואז אולי... אבל זה צריך להיות משהו נקודתי מאוד. טענה, או חברה שממש אומרים לי עליה שזאת שב... חברת אה... שנמצאת בתהליך מחקר ופיתוח ולא צפויה להניב רווחים בחמש השנים הקרובות, אבל לאחר מכן תניב רווחים הולכים וגדלים, אז טוב, ותגידי, וואלה, אם נתת לי נטול מפורש שאומר שהחברה לא תעשה רווח בקרוב, אלא רק בעתיד, אז כנראה שהחלק של השווי דווקא בתזרימים הקרובים יהיה חלק קטן מאוד, זאת אומרת, צריך נטול מפורש. אמנתי. טענה ג', ד', בחברה העוסקת במתן שירות ולא בייצור, נצפה כי לא תהיינה הוצאות פחת בחברה. זה מסיח פילר דפוק, שאתה שאתם תגידו, שי, מאיפה לי לדעת? אני אומר, מה זה פחת? זה שחיקה של מכונות, אבל גם של מבנים, לרבות מבני משרדים, מחשבים וכיוצא בזה. ריהוט. כמובן שפריטים כאלו, ובהתאם, השחיקה או הפחת הנובע מהם, קיימים בכל חברה או ברוב החברות, לאו דווקא בחברות העוסקות בייצור. זה סתם סי פילר, קל מאוד לדעתי לפסול אותו. זהו, ולכן התשובה כאן היא א', וזה כל הסיפור. Nicely done. עכשיו, שאלה 13 וגם שאלה 14, כפי שאני ציינתי גם במפגש הקודם, היא סגנון שאלה שהוא טיפה פחות בחומר. אני נתתי התייחסות במפגש הקודם לאילו סוגים של קשרים ברמה המילולית כן צריך להכיר שהם לכאורה חלק מהשאלה, כלומר, לדעת שהתחייבויות באופן כללי ניתנות לחישוב לפי נכסים פחות הון. באופן כללי, זו משוואה שמתקיימת. או לדעת מה ההגדרה של יחס שוטה ויחס מהיר שעבורם נתנו נתונים כאן. אבל לשבת ולחשב בשאלה אמריקאית הרבה מאוד חישובים להרבה מאוד שנים כדי לקבוע מתמטית מה השינוי, את זה אני לא אתן לכם, ומאותה סיבה אני גם לא אפתור את זה כעת. כותב כאן, שאלה 13 ושאלה 14. שאלות אלו הכוללות חישוב, יחסים פיננסיים מרובים על פני שנים, בשאלה אמריקאית קטנה, אינן רלוונטיות למועד הקרוב. באופן כללי, שאלה 13 עוסקת בחישוב של היחס בין התחייבויות להון, לפי המשוואה שאותה כן צריך להכיר שוב באופן כללי, התחייבויות. שווה הון עצמי בניקוי נכסים, ושאלה 14 עוסקת בחישוב יחס שוטף ויחס מהיר. בסדר? <אח> יופי. זה מעביר אותי לשאלה 15, שאלתו של משה המתוק. עכשיו, <אח> אני, <אח> פשוט. פשוט. אני חושב בקול רע מתי כדאי לי לצאת לסרב כיתות טוב מעט. נסיים את השאלה הזאת גם. שאלה 15. משה טוען כי כדאי להשקיע בחברות שהיחס השוטף שלהן גבוה ככל הניתן. נדמה לי שפעם אמרתי משהו על זה, אבל בואו נפצל את זה. טענה א' היא טענה, אה, סליחה, הטענה הזו כי בעיקרון, כן? היא טענה מטומטמת, כי אם אני לרגע מוחק את כל ההגדים, כי יחס שוטף משמעו באופן עקרוני נזילות, כושר פירעון קצר טווח. זה לא אומר שום דבר על רווחיות, על פוטנציאל עסקי, על היכולת להניב מהכסף הנזיל הקיים, תשואה למשקיעים. לא, זה רק אומר, במבט של שנה קדימה, אין לי סיבה מיוחדת לדאגה לגבי היכולת שלי לפרוע את התחייבויותיי השוטפות. זה בגסות רבה, כן? יחס שוטף הוא אינדיקטור לגבי כושר פירעון לזמן קצר בשוטף. הוא לא מעיד על רווחיות, לא על תשואה, לא על תקופה להחזר ההשקעה, לא על פוטנציאל עסקי, ולא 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 ולא. לכן, בין אם מדובר בחברה בתחום הנדל"ן, שיכולה להיות מאוד נזילה, אבל כל הפרויקטים שנמצאים לה בקנה הם, כמו פרופיל הטינדר שלי, לא קיימים, או בעלי רווחיות מאוד נמוכה, אז מה זה קשור נדל"ן, לא נדל"ן? זה אינדיקטור טוב, אבל כדאי להשקיע. זה תמיד הרבה יותר רחב מזה, חפרנו על זה לא מעט, ולכן הטענה שגויה. טענה ב' משה טועה, התחלת יפה, יחס שוטף גבוה מדי, עלול להעיד על אי-יעילות, בניהול תמהיל הנכסים. בואו נבהיר למה הכוונה. יחס שוטף, מה זה בכלל יחס שוטף גבוה מדי? משווה בנפשנו חברה שמחזיקה כמות מזומנים אדירה בעו"ש, אני בכוונה לוקח את זה למקום קיצוני, וכדי לשמור על נזילות גבוהה, נמנעת מביצוע פרויקטים, נמנעת מהשקעה ברכוש קבוע, נמנעת ממחקר ופיתוח. מה, הנזילות שלי ככה תהיה הכי טובה. במקרים רבים, נזילות גבוהה משמעה אובדן הזדמנויות השקעה ותשואה. ראוי הרבה יותר, לפחות במקרים רבים, תלוי בנסיבות, הכל זה תלוי בנסיבות, לנהל את הרכב, זו המשמעות של תמהיל, הנכסים בצורה יעילה יותר, באופן שבו נשמור, או החברה תשמור, על... נכסים נזילים בהיקף הנדרש לניהול התשלומים, ואת היתר תשקיע בתבונה. אגב, אם זה לא מתחבר לכם בגלל הניסוח או בגלל הכיוון שלנו של קורפורייט, אז פשוט תחשבו על זה בצורה הכי בסיסית, בסדר? אני בא ואומר לכם, אני משקיע את כל הכסף שלי בפיקדון בנקאי שבועי בריבית של 0.7 האם אני, ויש לי 20 מיליון שקלים בבנק. האם זו הדרך להתנהל נכונה בקטע הפיננסי כדי לייצר ערך ולייצר עושר? אתם תגידו לי, מה פתאום? חלק טסים שייקה בקופת גמל כי זה לפנסיה, חלק טסים במניות, חלק טסים... כך מנהלים באופן כללי הרכב השקעות גם בעולם הפיננסי, גם בעולם הריאלי. לשבת על ערים של מזומן, זה יכול להיות טוב לתקופות מאוד מסוימות, שבהן אין לך אלטרנטיבות השקעה, אבל לאורך זמן... הנזילות זה משהו שצריך לנהל, ולא למנן אותו יותר מדי למעלה, כי זה קצת כמו שומן. קצת זה טוב לשתות שמן עם קש, קצת פחות. אוקיי. ולכן, אולי נרשום גם את זה בקצרה. יחס שוטף וגם יחס מהיר משרתים ניהול נזילות, אבל לא... נרצה ככלל שערכיהם יהיו גבוהים מדי באופן קיצוני, ושוב, אני לא אומר מה זה גבוה מדי, אני לא קובע פה רף כמותי, כי זה תלוי בנסיבות, אבל לא נרצה שהם יהיו גבוהים ממה שנדרש, בגדול זה לא נרצה שהם יהיו הרבה הרבה יותר גבוהים מאחת. אני לא אומר שאחת נקודה ארבע זה גרוע, אבל יחס נזילות של, או יחס שוטף של 22, נשמע לי קצת מוגזם. למה אתה צריך פי 22 נכסים שוטפים מהתחייבויות שוטפות? מה קורה פה? אלא אם כן יש לך תירוץ טוב. כי הדבר מעיד על זה שהחברה יושבת ללא הצדקה על הרים של נזילות במקום להשקיעם לטווח ארוך. יופי. ולכן מבחינתי הטענה הזו היא נכונה. טענה ג' משה טועה, כי תמיד צריך יחס שוטף נמוך ככל הניתן, אני לא מסכים עם זה, אני רוצה שהוא מצד אחד יהיה מספיק גבוה כדי לשרת את הנזילות, זה בדרך כלל באזור אחת, ומצד שני אני ארצה שהוא לא יהיה גבוה מדי, אז הטענה שגויה, נרצה יחס שוטף גבוה או יחסי נזילות גבוהים מספיק, בדרך כלל דנים על יחסים קרובים לאחת סדר גודל, ולא כאלו שהם נמוכים מדי ועלולים להעיד על קשיי נזילות בעת מועד הפירעון של ההתחייבויות השוטפות כאמור. לכן הטענה הזו שגויה גם. קיצור, אתה רוצה לאזן את זה, שייקוני? I see what you do. זהו, טענות uh, ד' ו-a הן uh, פחות רלוונטיות, ואני בחרתי תשובה ב'. מצוין. עכשיו אתם תיאלצו לסלוח לי למשהו כמו רבע שעה, בדרך כלל אנחנו לא עושים הפסקות בשיעור של שעתיים כאלה, אבל יש לי מבחן שמתנהל ברגע זה, אנחנו ניקח ברייק של רבע שעה, ואנחנו נשוב ונמשיך ונחזיר לכם את הזמן והכל בסדר. אז סיוסון נקפוץ לתלמידיי במבחן. שעה אתה משאיר את הזום פתוח. אז ככה, מעבר לשאלות שתכף נמשיך לפתור, הייתה הבהרה מאוד כללית לגבי שאלת מסה בשיעור 9, נרשום את זה. הבהרה בשאלת מסה בשיעור, במחברת הקורס, שיעור 9, שאלה מספר 7, חלה טעות ופתרון, שכן, חושב במקור NPV טרמינל, ללא הכפלה ב-1 פלוס G, ‫במונה כמתבקש. הדבר תוקן, ואם תיגשו לפתרון מחדש דרך הלינק בקובץ, ערכו תקין כעת, כמובן, בכל יתר הפתרונות של שאלות המסה, ‫השתמשנו בזה כמו שצריך, ואם כבר הבהרנו, אני רוצה להדגיש את זה עוד יותר, ככלל, המקרה היחידי שבו לא נכפול באחד ועוד G כדי לחשב ערך טרמינלי, זה במצב שבו נתון בצורה מפורשת תזרים המזומנים של שנה שש. מבינים? כי בעצם בהיגיון, המונה של הערך הטרמינלי אמור לייצג את התזרים של שנה שש, שהוא למעשה התזרים של שנה חמש, שבדרך כלל נתון, כפול אחת ועוד צמיחה, כפול אחת ועוד G. אם התזרים של שנה שש נתון מפורשות, ומשתמשים בו, אזי לא צריך לכפול באחת פלוס G, אבל זה מקרה פינתי. ספציפית בשאלה בשיעור תשע, בהחלט היה המקרה הרגיל, ולכן כופלים באחד ועוד G כרגיל. שי, קצת בלבדת אותי עכשיו. אתה יכול להראות רגע את התרגיל? מא... איזה תרגיל? זה תרגיל רגיל היה שם. לא, את התרגיל תשע שדיברת עליו עכשיו, שלא כופלים, כן כופלים. לא, לא, כופלים רגיל, הכל בסדר, מה הקשר? זה לא יעזור לי שאני אראה לך את זה עכשיו. רק אמרתי, המקרה היחידי שבו לא כופלים באחד ועוד G, זה אם במקרה כתבתי לך בשאלה, שהתזרים לשנה שש הוא כך וכך. אבל בדרך כלל... ואז אני... לחשב את השנה הבאה. ואז אני לא צריך לחשב את השנה שישית, את מבינה? הרי הנוסחה, מה היא עושה? היא כופלת באחת ועוד ג'י, כדי להגיע לשנה שש, ואז מחלקת. זו הנוסחה. תמיד עובדת כך, גם בשיעור תשע עבדנו, היה צריך לעבוד כך, כל שאלות המסה עובדות כך. החריג היחידי זה אם, ואין את זה בשאלה הספציפית, אני אומר לך, בשנת... התחזית השישית, 2027, התזרים mm -hmm. ככה וככה, אז כבר עשו בשבילי את המכפלה, כבר חישבו בשבילי את השנה הבאה, אז לא צריך לכפול, בסדר? זה מתקדם מאוד מיוחד. זה הדבר החשוב בהעברה, בסדר? Okay. יופי. אז אנחנו ממשיכים לשאלה שמספרה בלטינית 17. לא, 15 עשינו, 16. הבסיס להערכת שווי של חברה איתנה, כשההגדרה של איתנה זו חברה שצפויה לפעול תקופה ממושכת, מהו? יש כאן כמה אפשרויות. א' אומר, קח את הפוטנציאל העסקי והתחזית העסקית, ותדאג אך יקר, לתרגם אותם לשווי בהווה. מה, מה אתה רוצה, שי? אז נהיה פשוטים. טענה א' באה ואומרת, גישת DCF, שהיא העיקרית שנלמדה בקורס, טוענת שיש לבצע תחזית תזרימי מזומנים, קראנו לה פאקף, שמשקפת את הפוטנציאל הכספי, ובגינה לחשב NPV, שזה אומר את השווי בהווה, וכמובן NPV זה כלים מתחום המימון. לכן לגמרי נכון להגיד שהבסיס לגישה הזו הוא בעצם מה שכתוב בנדרש או בהיגד הזה. כלומר, בגישה העיקרית שנלמדה ומתאימה לחברות מסוג זה, אכן משתמשים בכלי מימון NPV. כדי לחשב שווי להיום של תחזית עסקית. תשובה נכונה, זה התהליך. טענה ב' טענה ב' אומרת, אם אתה באמת רוצה לדעת מה שווי של חברה, קח את הרווח של השנה האחרונה, תכפול אותו במספר השנים שהחברה עבדה, סיימת. אני אומר שזה קקי של שברים. למה? כי קודם כל, מי אמר שהרווח בשנה האחרונה זה אלה שנים קודמות, כי זו לכאורה הנחה פה. מעבר לזה, מי אמר שהרווח ההיסטורי מייצג פוטנציאל עסקי? ובמיוחד אמורים הדברים לגבי חברה איתנה שצפויה, שימו לב, לנתוני הפתיח של השאלה, לפעול תקופה ממושכת ולהניב שווי משמעותי. לא כתוצאה מפעילות עבר, אלא ספציפית כתוצאה מפעילות עתידית ולא היסטורית שבה לכאורה מתמקדים פה. בקיצור, לא צריך את כל הווג'הרס הזה כדי לשלול, כי אתם מיד יכולים להגיד, שייקה, הייתי רואה את זה, אני יודע שזאת שיטה שבחיים לא עשינו, שללתי את זה מיד, באהבה, אבל יונו, מנסים להרחיב קצת כדי לתת רציונל. טענה ג', ההון העצמי בחברה, אה סליחה, הבסיס להערכת שווי חברה הוא ההון העצמי שלה. לוקחים את כל הנכסים, מורידים את כל ההתחייבויות, ומזה מתחילים, על זה מבססים את השווי. אז לדעתי אפילו במבחן הזה הייתה שאלה שבה אנחנו שללנו את העניין, לא? איזה משהו כזה? מוכר לי? אה, הנה פה, זה היה בשאלה 11, טענה ב', יפה. ניתן לשלול על פי הנמקה מפורטת, בשאלה 11, טענה ב', שבקיצור זה לא שווי, החשבונות לא מודדת הכל, שיקילקה ושיקילוק. טענה ד', is stupid on steroids. למה? כי אם ההון העצמי לא מייצג את השווי, אז ברור שהנכסים שבכלל לא משקפים, אפילו לא את ההתחייבויות, אפילו לא את הנטו, לא משקפים שווי. נכסים לא משקפים שווי, לחברה יש גם התחייבויות, ומעבר לזה, כמובן, הפוטנציאל העסקי יקבע במצב כזה, ולא המצב הקיים. טענה ה' hey, הבסיס להערכת שווי חברה הוא ההתחייבויות שמייצגות את הסכומים שצריך לשלם, יציאת הטבות, סכומים שצריך לשלם בשנה הקרובה. אין לי איך להגיד את זה בכלל, כמה זה שגוי. לא, מתי התחייבויות קובעות את השווי? בסדר? יש גישה, DCF, עובדים איתה, אין לי מה להרחיב פה. אני מרגיש שאני מורח זמן סתם כדי לקבל עוד אלף דולר על שעת הוראה. זהו, שאלה 16, יחסית שאלה נחמדה. שוב, למרות שהניסוחים לעיתים מעט מתפתלים, במהות זה מה שעושים, כלומר בהחלט רבים אומרים לישייקל למה אתה מנסח ככה, תגיד לוקחים את ה-FCF ומחלקים, זה בדיוק הקטע ושאלות מורכבות יותר, יהיו גם שאלות קלות במבחן, שאלות שמבחינות בין סטודנטים, ובעצם אומרים האם הסטודנט מבין מה מסתתר טיפה מאחורי הדברים, ודיברנו על זה, אוקיי. שאלה 17 בחברה, אולי אני אשמור את זה, זה יהיה חכם מצידי, אני לא יודע. טוב, פה אני אשמור את זה במקום אחר. כי לא שמרתי את זה במקור. Downloads, נקרא לזה פז, בנישט. שאלה 17 אומרת, אה, אמרנו לא בחומן. הסמסטר לא תשאלנה שאלות לגבי ימי לקוחות, ימי ספקים, ימי מלאי, מחזור לקוחות, מחזור ספקים, מחזור מלאי. לא למדנו. טוב. אבל סתם בשביל זה, מה התשובה פה? מחזור לקוחות, זה אומר שאני גובה הרבה פעמים מלקוחות, וזה טוב לי, וימי ספקים, זה אומר שאני מקבל יותר אשראי מספקים, וזה טוב לי גם. אז שני הנתונים הם אינדיקציה טובה ליעילות. שאלה 18, לעומת זאת היא בחומר ועוד איך. And it goes like that. Um, יש לנו כאן מגוון רחב של יחסים שוטפים, ואנחנו צריכים לדעת מה יקרה לכל אחד מהם, במידה ונבצע פעולה מסוימת. רק לשאלה, אנחנו נרשום כאן את כל ההיגדים, א', ב', ג', ד', נרשום את היחס השוטף כדי שיהיה לי קל להסביר בלי חפירות. 0.9, 2, 0.7, 1.8 ונרשום בעקבות האירוע איזה שינוי חל בנכסים השוטפים ואיזה שינוי חל בהתחייבויות השוטפות, כי זה בגסות מה שרוצים כדי לדעת אם הוא יגדל או יקטן, אז שינוי, השינוי המתואר בסעיף בנכסים השוטפים. ובהתחייבויות השוטפות, וכמובן נוסיף גם הסבר או הערות אם נצטרך להרחיב יותר כדי שזה יהיה מסודר. טוב, בואו ננסה. הגד א' אומר, תראו, אם היחס השוטף הוא 0.9 ונטלתי הלוואה לזמן קצר, במצב כזה אני הגדלתי גם את הנכסים השוטפים, אבל האם הגדלתי גם במקביל את ההתחייבויות השוטפות? אה, טעיתי בסיפו, בסימון. הגדלתי את ההתחייבויות השוטפות, טעות שלי, הלוואה לזמן קצר. אבל האם הגדלתי גם את הנכסים השוטפים? אז במקרה הזה התשובה היא שלילית, כי כתוב שקניתי רכוש קבוע עם כספי ההלוואה. אז עוד פעם, נטלתי נטילת הלוואה לזמן קצר התחייבות שוטפת, רכש רכוש קבוע, או רכוש קבוע נקודה, זה נכס לא שוטף. אז בגלל שבמצב הזה אני בסיטואציה שבה אני למעשה, אופס, לא יהיה הכי חכם פה, שנייה, אני אנסה לעשות את זה יותר יפה, ככה, ואז אני ארצה גם לייצר לי פה סוג של מסקנה מתבקשת, כי אם רק ההתחייבויות השוטפות גדלו, רגע, צריך להגדיל ולעשות פה מרג'י, הנה, פה ופה. תודה על הסבלנות. אם רק ההתחייבויות השוטפות גדלו, אני מקווה שדי ברור לי שהיחס השוטף, שהוא היחס בין הנכסים השוטפים להתחייבויות השוטפות, הוא נדפק. אני יכול לרשום את זה כאן, הערות או הסבר. ו... התוצאה או המסקנה המתבקשת, צריך להקטין זאת טיפה, רגע, ניקח את זה לפה, או השינוי ביחס, יחס שוטף, היחס השוטף קטן. נשבע לכם שבתיאוריה, בעיני רוחי, לא ציפיתי להסתבך כל כך עם הטבלה הזו. אבל היחס קטן. הלאה. עוד מקרה מאוד פשוט הוא המקרה שבו נטלתי הלוואה לזמן ארוך, שזו התחייבות לא שוטפת, ובמקביל לקחתי את הכסף והפקדתי אותו בפיקדון לזמן ארוך, שזה נכסים לא שוטפים. ועכשיו אני אומר, גייז, מה נהיה? אם לא שיניתי בכלל, לא את הנכסים השוטפים ולא את ההתחייבויות השוטפות, אז ברור לי שהיחס השוטף לא ישתנה. אוקיי? Okay? Okay. מה אומר ג' <g> אם היחס השוטף הוא 0.7 ואתה מחזיר הלוואות לזמן ארוך, אז להחזיר הלוואות לזמן ארוך זה בכלל התחייבות לא שוטפת שקטנה, ובגלל שהחזרתי אותה בהקשר הזה, כמובן שמדובר במצב שבו המזומן שהוא נכס שוטף, קטן. עכשיו, זה לכאורה מסביר רק את הצדדים של ההתחייבויות, אבל... השינוי ביחס שנובע משינויים הללו הוא לא מדויק אם אני לא משלים אותו בהנחה לגבי מה קורה לכסף. כלומר, אני אסביר יותר טוב, כשניטל את הלוואה, ואולי אני ארשום את זה כהבהרה כללית, עלינו להניח שהכסף שלה נכנס לאוש ומגדיל את הנכסים השוטפים, אלא אם נאמר מפורשות ‫אחרת. לכן, בהגד א', נכנס כסף לעוש מההלוואה, אבל הוא מיד קטן, ולכן המזומן לא משתנה, כי רוכשים רכוש קבוע. לעומת זאת, בהגד ב', או בצורה דומה יחסית, נכנס כסף לעוש, נותנים הלוואה, אבל זה גם מיד קטן, כי מפקידים בפיקדון לזמן ארוך. בהגד ג', בואו נדבר על זה. אני מחזיר הלוואה לזמן ארוך, אז ההתחייבות הלא שוטפת קטנה, אבל גם המזומן פה, מזומן אמיתי, קטן באמת, וזה נכס שוטף שיורד, בשונה מהמקרים הקודמים. בהגד ג', ההלוואות לזמן ארוך לא שייכות ליחס השוטף, אבל עצם החזר ההלוואה מקטין את העו"ש, כלומר, את הנכסים השוטפים. ואז אין לי שינוי בהתחייבויות השוטפות, אבל יש לי קיטון בנכסים השוטפים בהקשר הזה. וכמובן שהיחס הזה הולך לקטון. ואני ניגש לסעיף ד' האחרון, שהוא הכי עקבי, מה שעשינו במפגש קודם, לדעתי הייתה איזושהי שאלה מאוד דומה, שאמרה, אם היחס השוטף הוא 1.8, מה אכפת לי מה היחס, שי? תכף ניזכר. נטילת הלוואה לזמן קצר, שכספיה יופקדו בעו"ש, אה, אז נטילת הלוואה לזמן קצר מגדילה התחייבויות שוטפות, ובמקביל, הנכסים השוטפים, ‫האו"ש גדלים גם. כאן זה כבר מאוד ברור שהשינוי הוא בו זמנית גם עלייה בנכסים השוטפים וגם עלייה בהתחייבויות השוטפות, ולא רק זה, זה יקרה בדיוק באותו הסכום. עכשיו, לכאורה תגידו, שייקה, אם הנכסים השוטפים וגם ההתחייבויות השוטפות גדלים באותו הסכום, אז היחס לא משתנה, וזה לא נכון. מתמטית, חבר'ה. כי מה שקורה זה שאני כבר יוצא מאיזשהו ערך של יחס או של שבר. אם השבר הזה קטן מאחת, להוסיף לו למונה ולמכנה את אותו מספר, שזה כמו להוסיף ערך משוקלל של אחת, יגדיל אותו. אבל אם הערך הבסיסי גדול מאחת, לשקלל אותו אם אחת יקטין אותו. לא ברור? בואו נציג את זה בהנחשה דומה למה שעשינו שיעור קודם, לגבי היגד דלת. זהו ההגד המבלבל ביותר, כי הוא נוגע גם במונה וגם במכנה באותו סכום, אבל צריך להיזהר מאוד מלקבוע שהיחס ללא שינוי. כמובן לא נכון. הדגמה מספרית. נניח, שהנכסים השוטפים 180 וההתחייבויות השוטפות 100, כך שהיחס השוטף במצב המוצא הוא, סתם בשביל הספורט, כן, 180 חלקי 100, 1.8. יופי. נניח שנטלנו הלוואה לזמן קצר בסכום של 70, וכספי ההלוואה זרמו לעו"ש, כך שהגדילו גם, כמו שהגדרנו, את הנכסים השוטפים. אז אני טוען שהנכסים השוטפים יגדלו ב-70, מ-180 ל-250, ההתחייבויות השוטפות תגדלנה מ-100 ל-170, בהתאם. היחס השוטף העדכני יהיה 250, חלקי 170, וזה יוצא בלטינית ערך שהוא קטן יותר מערך המוצא. עכשיו לדעתי, ותקנו אותי אם אני זוכר לא נכון, במחברת הקורס אפילו, עשינו סוג של, באחת מהשאלות או באחד ההסברים, סוג של טבלה. מתי היחס גדל, מתי היחס קטן, נוטל הלוואה, קטן מהלוואה, הלווא, תלוי במקרה. כאן יש לנו קיטון. או הרעה. ולכן ההיגד הנכון או התשובה הנכונה היא ד'. אבל הוא מדבר פה על היחס המהיר, לא על היחס השוטף. יפה. את חזקה ואני לא. כאן נטלתי הלוואה לזמן קצר וכספיה יופקדו בעו"ש, אז אני מגדיל את המונה, מגדיל את המכנה, מה אני עושה למלאי? לא מזיז אותו. עכשיו, בהחלט יכול להיות... <אח> נכון, צודק עודד. בהחלט יכול להיות שאני קורא מהר מדי, מה שנקרא, הכשלתי את עצמי פה, שדפקתי את היחס המהיר פה בסוף, כי באמת בלי לדעת מה היחס המהיר, אני לא יודע מה ערך הבסיס שלו. אני כן יודע להגיד שאם היחס המהיר הוא בכל זאת מעל אחת, אז ההגדרה של היחס תגרום לו להשתנות בדיוק באותו כיוון. אבל במקרה הזה, שבאמת אין לי מושג מה היחס המהיר במצב הפתיחה, אני לא יכול לאשר את ד', זה נכון. אני לא בדיוק זוכר אם בבחינה הזו אני תיקנתי לסטודנטים את היחס המהיר ליחס השוטף במהלך הבחינה, או שזה היה משהו אחר. בכל מקרה, אנחנו באמת נתקן את זה, נרשום פה ככה, אעשה שני דברים. קודם כל, נשנה את זה ליחס השוטף, כי זה הדבר העקבי, עשיתי גם תיקון דומה כזה לאחת הבחינות הקודמות. ובנוסף אני אגיד, כדי באמת לא להתחמק מהאחריות פה, שלגבי היחס המהיר, אם היו, אפילו על כל ההגדים, בסדר? אפילו לגבי כל ההגדים היה דיון בסיומת של יחס מהיר, היינו מטפלים בזה כך, בנסח המקורי של השאלון, סעיף ד' מדבר על יחס מהיר ולא על יחס שוטף. בהקשר זה, אופן הטיפול זהה רק שצריך לדעת מהו היחס המ, המהיר. המ, לפני השינוי, ‫כדי להכריע. כלומר, בכל מקרה שבו משנים לנו גם את המונה וגם את המכנה של היחס באותו הסכום, נטילת הלוואה לזמן קצר היא הדוגמה הנפוצה ביותר, כדי לדעת מהי ההשפעה המתמטית על ערך היחס שוטף או מהיר, בהיבט עלייה בו או ירידה בו, חייבים לדעת מהו ערך המוצא של היחס. בסדר? אז באמת בנסח המקורי, אם היו אומרים לי שייקה, אבל מה קרה ליחס המהיר? אז הייתי אומר לכם, סורי גייז, אני לא באמת יודע מה היחס המהיר, יכול להיות, זה תלוי בהיקף המלאי, שהיחס השוטף הוא 1.8, אבל היחס המהיר הוא דווקא 0.5. אז צריך לדעת. אני כן אוסיף, אם כבר, שאלה נוספת, רק לטובת הקהל, שאלה דווקא בלי מספרים או עם שאלה מאוד ממוקדת, כדי להאיר את הנקודה הזאת קצת יותר טוב. אז אני אומר בקצרה, <אח> לא יכולנו לדעת האם היחס המהיר גדל או קטן בסעיף ד', בגין אירוע סעיף ד', אם ערכו לפני האירוע לא נתון. עכשיו, אני אעשה כאן עוד שאלת שכלול הדבר הזה, שתראה כך, שי אמצי, כדי לחזק את הנקודה, ונאמר, בחברה ידועה שהיחס קבלו, אני רק רוצה לחדד פה משהו בהסבר, חייבים לדעת, האם במצב המוצע ערך היחס גבוה מאחת, ‫נמוך מאחת או שווה לאחת. זו הדרך הנכונה. בחברה ידועה שהיחס השוטף הוא 0.4. ‫סמנו את הטענה הנכונה. א. אם נוטלים הלוואה לזמן קצר ומפקידים כספיה בעו"ש, היחס המהיר, היחס השוטף, נתחיל מזה, פעם אני באמת מתכוון לזה, היחס השוטף יקטן ב' אם נוטלים הלוואה לזמן קצר ומפקידים כספיה בעו"ש, היחס השוטף יגדל ג' אם נוטלים הלוואה לזמן קצר ומפקידים כספיה בעוש, היחס, <coughs> עכשיו אני כן מתכוון לזה, המהיר יגדל, ד', תשובות ב' וג' נכונות, ה', hey, כל יתר התשובות שגויות. עכשיו, זו שאלה מאוד חשובה, שהיא מאירה את הנקודה שדיברנו עליה פעם קודמת. הרמיזה שלי היא, שקודם בד' אם אכן הייתי רוצה להכריע מה קרה ליחס המהיר לא הייתי יכול לדעת כי יחס מהיר הוא קטן מהיחס השוטף ואז יש לי בעיה לדעת האם קטן מ-1.8 זה אומר קטן מ-1 או למשל 1.2, 1.3 הייתי מתפזר. השאלה, ואני טיפה רומז לכם אבל לא יותר מדי האם במקרה הזה, שהיחס השוטף הוא 0.4, כן אוכל להסיק איכשהו? האם היחס המהיר גדול או קטן מאחת, ‫ובעטעה מה קורה בעקבות השינוי המתואר? יש לכם רעיון? שתיקה? אוקיי. Okay. אז אני אנסה לפתור, ותגידו לי אבל אם זה לא נופל, נעשה מקסימות שאלה כזאת. אני אומר כך, ואני אנסה גם לעשות את זה יותר בנקודות. נטילת הלוואה לזמן קצר פלוס הפקדת כספיה בעו"ש, זה אומר נכסים שוטפים וגם התחייבויות שוטפות גדלים באותו הסכום נקודה. הפוך מדלת, לא? הופה, תכף נראה. זה דבר אחד שחשוב לי להגיד. עכשיו, כשאני משנה גם את הנכסים השוטפים וגם את ההתחייבויות השוטפות בדיוק באותו סכום, וזה נכסים אמיתיים, זה לא מלאי לא נעליים, הכל בסדר, אז אני בא ואומר, כדי לדעת מה קרה ליחס השוטף, אני צריך לדעת האם ערכו ההתחלתי גבוה או נמוך מאחת. אז ברמת היחס השוטף, אנחנו אמרנו, אם ערכו קטן מאחת, במצב כזה ערכו יגדל. כי הוא קטן מאחת ואתה מוסיף לו ערך משוקלל של אחת, היחס השוטף גדל. אם ערכו לפני השינוי. וזה בהחלט המקרה. סתם כבשביל הספורט, אם ערכו לפני האירוע שווה לאחת, היחס השוטף לא ישתנה. זה לא רלוונטי, אבל סתם שיהיה לנו עוד פעם להדק את הסדר. ואם ערכו לפני האירוע גדול מאחת, אז היחס השוטף, כמו שאמר צ'ייקה, זה מקריאה קודם, זה ד', יקטן. מצוין. עכשיו אני ממשיך הלאה, ואני אומר, זה לגבי יחס שוטף, זה החלק הקל. כלומר, אין ספק, ב' נכון. אבל מה לגבי היחס המהיר? קודם אתה אמרת משפט שאומר, אם אני לא יודע מה היחס המהיר ההתחלתי, אני לא אדע מה יקרה לו בעקבות השינוי. וזה נכון, אבל אז אני טיפה עידנתי את זה. כשאני אומר מה היחס השוטף או המהיר לפני השינוי, אני לא באמת חייב לדעת את ערכו המדויק. אני צריך לדעת האם הוא קטן מאחת, גדול מאחת, ולפי זה אני עובד. ואז אני אומר, ברמת היחס המהיר, אי השוויונים עובדים בצורה דומה. שימו לב, לכאורה, רק לכאורה, היחס המהיר, הערך המספרי של היחס המהיר, לא נתון, אבל זה רק לכאורה. הואיל ואני יודע שהיחס המהיר תמיד נמוך או לכל הפחות שווה ליחס השוטף, בהכרח נוכל לטעון שהיחס המהיר, גם הוא נמוך מאחת. סליחה? אז אמרתי, אני יכולה להניח תמיד שהיחס המהיר לא יכול להיות יותר גבוה מהיחס השוטף. נכון מאוד. למה? כי בואו mm -hmm. נזכר טיפה לראות מול העיניים את ההגדרה, כי זה קצת מבלבל, וזה יהיה ממש כיפי. בהגדרה, איך yeah, זה עוזר? כי אני הופיע. כאילו מנקה ממנו תמלאי, זה מה ש... בדיוק, משהו... בדיוק. במונה, wow. יש לי נכסים שוטפים אל מול... אוי, זה יוצא קצת מכוער. אופה. נכסים שוטפים, שוטפים נכסים, שוטפות התחייבויות, צריך לכתוב את זה הפוך כי זה עברית. והיחס המהיר לוקח מונה שהוא יותר קטן, או מקסימום שווה כשאין מלאי, אז זה העניין של... איך אני כותב את זה? מלאי פחות שוטפים נכסים. צריך לכתוב את זה הפוך, זה משגע את העולמות. חלקי התחייבויות שוטפות, בסדר? אז תמיד ולעולם מתקיים אי השוויון, שלפיו, הופה, הופה, היחס השוטף, שהוא האגף הימני, חייב להיות גדול שווה, הופה, כן. מהיחס המהיר שנמצא באגף שמאל, נכון שבזה יש היגיון. אז במקרה שלנו אני יודע שהיחס השוטף, שהוא אגף ימין, אני אעשה חץ יפה, הוא 0.4. אני יכול להסיק מזה בהכרח שהיחס המהיר חייב להיות לפיכך קטן. מ-0.4. או קטן שווה, זה גם מספיק לי, כי אני לא יודע אם יש או אין לי בחברה, אבל זה מספיק לי. ועכשיו אתה אומר, רגע, שי, אז למה קודם אמרת שהתחלת לשנות לי מילים? או, כי אם היחס השוטף היה 1.8, אני יודע שהיחס המהיר, זה בשאלה קודמת, גיא, קטן שווה, אבל עצם אי השוויון הזה עבור שאלה קודמת לא אומר לי האם היחס הזה גדול או קטן מאחת. ולכן, במקרה הקודם, לא יכולתי להכריע מה קורה על בסיס היחס המהיר. לעומת זאת, במקרה הזה, בהינתן שהיחס השוטף קטן יותר מאחת, והיחס המהיר חייב להיות קטן שווה אליו, אז אני מבין. שגם היחס המהיר קטן מאחת, ולכן שני היחסים גדלים, כי אני בעצם במקרה הראשון. בסדר? אז אתה בעצם אומר שאם נגיד היחס השוטף היה 1.8, והיחס המהיר היה 0.4, אז לקחת הלוואה לזמן קצר, היה מוריד את היחס השוטף, אבל מעלה את המהיר. מדהים, מי זאת? מי זאת? רוני, ענת. עונת, חזקה היום. <laughs> לגמרי כן. עכשיו אני מתבאס שלא שאלתי את השאלה הזאת, יופי, יופי. מועד ב', הנה אני בא. אוקיי, <laughs> תודה, אבל צודקת, מאוד יפה מה שאמרת. <laughs> <laughs> גם ארשום את זה. למרות שלא מגיע להם, מגיע רק לך לרכז את הידע. אבל ברמת היחס המהיר, אז אני נמצא באותו מקום, ואני אנסה גם לקצר. בקצרה. אם היחס השוטף גדול מאחת ונטלנו הלוואה לזמן קצר, לא נוכל לדעת מה קרה ליחס המהיר. נקודה. אם היחס השוטף קטן מאחת ונטלנו הלוואה לזמן קצר, אזי לפי ההגדרה של יחס מהיר קטן שווה ליחס שוטף, נוכל להסיק שהיחס המהיר יגדל. עכשיו, ענת הוסיפה את אמרת השפר הבאה. אם היחס השוטף הוא 1.8 והיחס המהיר, תגידי לי אם זה מה שהתכוונת, הוא 0.6, כי החברה מחזיקה הרבה מלאי שגורם לכך שהיחס השוטף נמוך מהותית, המהיר, נמוך משמעותית. מהיחס השוטף, אזי נטילת הלוואה לזמן קצר תשפיע על מדדים אלו בכיוונים הפוכים. היחס השוטף יקטן, היחס המהיר יגדל. מי שלא מבין את זה, שיפנה לענת, כי זה כבר הרמות הגבוהות של הידע. לא מצפה מסטודנטים להגיע לפה, אבל ענת אוהבת להפתיע מדי פעם. למה לא ככה? אה, מה, זה מחמאה? מה זאת אומרת? מה, אבל למה מדי פעם? תמיד, מה זאת אומרת? אה, אוקיי, אוקיי. לא, לא רציתי שסטודנטים אחרים יתחילו לקנא, יגידו, כן, הוא דואג רק לענת. את יודעת איך זה. זה קנאת uh, סטודנטים, זה כמו קנאת ילדים. אוקיי. אז זאת שאלה מאוד יפה, בסדר? אני עכשיו, אני מת לדעת אם נתתי כזאת, איזה סגנון נתתי במבחן הזה. כי לא נראה לי שנתתי את סגנון ענת, לא נראה לי שהייתי עד כדי כך חכם. מעניין, נבדוק. שאלה 19. או, oh, שאלה 19 הרבה יותר קלה, גייז. היא אומרת, תן לי בבקשה הסבר אפשרי. לכך ששיעור הרווח התפעולי בחברה גדל. לדעתי עשיתי דברים דומים, אני ארצה כן טיפה להרחיב, אולי זה יעזור למישהו, גם אם אני מרחיב קצת יותר מדי, תזכורת קטנה לגבי מבנה דוח רווח והפסד, ברמה הבסיסית, בסדר? יש לנו מכירות, עלות המכר, רווח גולמי, ואז יש הוצאות מכירה ושיווק, הוצאות הנהלה וכלליות, הכנסות או הוצאות אחרות. רווח טיפולי, הוצאות מימון, הכנסות מימון, רווח לפני מס, ניסים על ההכנסה, רווח נקי. זה גם כתוב לדעתי איפשהו במחברת, אבל בכל מקרה, נסדר את זה גם כי אני יודע שמעניין אם זה קיים עדיין. פעם לימדתי בתואר לא משנה איזה, והיה מנהג כמחצית מהסטודנטים, מבחן עם חומר פתוח גיס, תהיו איתי, מבחן עם חומר פתוח, וכמחצית מהסטודנטים הגיעו למבחן רק עם המבחנים לדוגמה. רק. זה היה קטע. וחלק מהם התחילו להסתבך, כי נתתי שאלות שהיו דומות יותר למחברת, וזה... כנראה יש איזושהי ציפייה של סטודנטים שזה יהיה בדיוק כמו מבחנים לדוגמה, אז מה אם למדנו הסמסטר? יכול להבין את זה. אוקיי, אז זה עסקאות קטנה, מכירות, פחות עלות המכר, זה הרווח גולמי, מוריד מכירה ושיווק, מוריד הנהלה וכלליות, מוריד או מוסיף הכנסות או הוצאות אחרות, מגיע לרווח תפעולי. תכף תקן, מגיע לרווח תפעולי, מוריד הוצאות של מימון, מוסיף הכנסות של מימון, מגיע לרווח לפני מיסים, מוריד מיסים שאתם אוהבים לשלם, מגיע לרווח נקי, nicely done. עכשיו לא באמת צריך להתחיל לשרטט את זה מול העיניים כשאתם פותרים מבחן, אבל למי שבמקרה לא זוכר מה משפיע ואיך, לשים את זה מול העיניים וממש לראות בשניות לפעמים יותר נוח. למשל, א' אומר, הקטנת שכר למנהלים. אם אני מקטין את שכר המנהלים, אני למעשה מקטין כאן את הרכיב של הוצאות הנהלה וכלליות, נכון? להקטין את הוצאות ההנהלה והכלליות כמובן ישפיע לטובה על כל הרווחים שמופיעים לאחר מכן, לרבות הרווח התפעולי. אם אני מגדיל את הרווח התפעולי, כמובן בהנחה שכל השאר קבוע, אז אני יכול להגדיל את הרווח באחוזים. אז בואו נדבר על זה. אבל שי, אנחנו לא ממש נכנסנו לפרטים של הדוח, כי זה דברים שעמדנו שנה שעברה. כן, צריך להכיר את זה. האם זה הציפייה שאני אסקור מה כולל הוצאות מכירה ושיווק, הנהלה וכלליות? כי זה מלא סעיף, עמלות זה תוך... כן, ברמה בסיסית. בואי נבהיר לך ואז תראי מה הרמה פה. מה שאני צריך לדעת באופן כללי, ששכר למנהלים זה הנהלה וכלליות, שיפור בהנהלה וכלליות שווה שיפור ברווח תפעולי, שיפור ברווח תפעולי, כמובן בהנחה שאין שינויים נוספים, יגדיל את שיעורו, וכשאני מדבר על שיעורו הכוונה היא ביחס למכירות, כן? אם אני מוכר אותו דבר, אבל חוסך במשכורות למנהלים, אז הרווח התפעולי גם באחוזים וגם בערכים מוחלטים יגדל. עכשיו, אומרת לי שייקה, אבל לגבי ב' זה קצת מעצבן. אתה כותב לי פה עמלות וסוכנים וכולי, ואז אנחנו אומרים דבר נחמד. גם אם אני לא בטוח, ובדרך כלל אני אשתדל לתת, בגלל שאני יודע שזה קורס קודם ואין כאן נבירה המונית בעריכת דוחות בקורס הזה, אני יכול תמיד ללכת, וזה טיפ לסטודנט, על דרך האלימינציה, ולמה אני מתכוון. כולם הסכימו איתי ש... עמלות, להקטין עמלות, משפר רווח. אבל, האם עמלות זה מיסים על ההכנסה? לא נראה לי. תקנו אותי אם אני אומר משהו לא ברור. האם עמלות לסוכני מכירות זה ריביות ומימון? גם לא נראה לי, ושוב, תקנו אותי אם זה נראה לכם קשוח מדי. אתה מחליץ את זה תחת הכנסות. כנראה עמלות, עמלות לא... נכנסות איפה שהוא כאן. בדיוק. אז דה פקטו זה אמור להיכנס למכירה ושיווק. אבל, גם אם הייתי במרכאות או שלא טועה ומשייך להכנסות אחרות או אפילו לעלות המכר, למרות שזה לא שייך כי זה עלות המוצרים, אני במקום טוב, בסדר? באופן כללי אבל כן נרשום, אמא, הקטנת עמלות סוכני מכירות שווה הקטנת הוצאות מכירה ושיווק, הרווח התפעולי משתפר ושיעורו ושיעור, בהתאם. באותו עניין, ג', שייקם, מאיפה אתה מדבר איתי עכשיו על הקטנת עלויות במערך הסניפים? על מה אתה מדבר? או, אני לגמרי יכול, אם אני מתלבט, ללכת על אלימינציה. האם עלויות סניפים זה מיסים על ההכנסה? לא נראה לי. עלויות סניפים וניהול שלהם? לא נראה לי כל כך, גם לא הוצאות והכנסות מימון. אז די ברור לי שאני נמצא איפשהו למעלה במקרה הזה. באופן כללי, כל הניהול של המערך הסניפי, מאוד קשור בטבור שלו למכירה ושיווק, כי סניפים זה סוג של עלות הפצה. בכל מקרה, גם אם לא הייתי בטוח, בדרך כלל זה סוגר אותי יפה. אז אני רושם, הקטנת עלויות מערך סניפים שווה הקטנת עלויות מכירה ושיווק. למה? נעשה איזה סעיף שמתאר את כל עלויות השיווק, הפרסום וההפצה. סניפים, סניפי מכירות, כמובן, זה בדרך כלל המצב, הם אלו שמהם מבוצעת המכירה. ושוב, גם אם את מתווכחת ואת אומרת, שי, זה לא ברור, הייתי שמה את זה בהנהלה וכלליות או באחרות, זה בדיוק הקטע. בשאלות כאלה, על פי רוב, זה עובד בסדר. ולכן, הרווח התפעולי משתפר, ואישורו, כתבתי בעין, אישורו, בהתאם. ודי ברור לנו לאן זה הולך בשלב הזה, נכון? הלוואי ותהיה לנו שאלה כזו בבחינה. יש קטע כזה, אני אספר לכם סוד, שלא מעניין אתכם, אבל אני אספר לכם, לא אכפת לי. ככל שאני מתקרב לבחינה, אני הופך להיות פחות מרצה ויותר סטודנט. למה? כי כשאני בכיתה ואני מרצה, אני יודע שאתם לחוצים מהבחינה ובצדק, אני גם בעצמי סטודנט, אבל יש לך איזשהו רצון להקנות את החומר. לעומת זאת, כשאתה מתקרב לבחינה, אתה מתחיל לפתח אמפתיה יותר גבוהה ללחץ הזה, כי הבחינה היא מעבר לפינה. זה לא שאתה יכול להגיד לסטודנט, מה, וזה, בוא נדון, אז מה אם זה קשה? אתה לא יכול, יש מבחן עוד מעט, סטודנט היסטרי, ישוח. טוב, אני כבר עונה לשאלה בתשע... זה כבר לנו עם שאלה 19 במבחן, יש לך עוד אופציה להכניס אותה, שי. שיפורים לוגיסטיים. <laughs> אגב, אם <laughs> לדעתי, אם את תעבדי לפי הסדר של השאלות, כמו שאת לא זוכר אם... עם... אני לא יודע מי מדבר איתי, לדעתי זו נימורי. נכון, צדק. כן, זה את הכל, כי אין לי מצלמות פרוחות מול פנים. אז אני אומר, אם את תעבדי כמו שעשינו פעם שעברה, תקשיבי, יהיה לך סבבה. את תתחילי מהשאלות הקלות מאוד, עם החישוביות, בלי להתלבט. תמשיכי, תסמני, או שתמשיכי אגב בשאלות החישוביות האחרות, אם בא לך, לסגור את הכל, או שתעברי כבר לשאלות האמריקאיות. תסמני, תראי מה פשוט, מה במשפטים קצרים, מה בבא קטנה, תעיפי אותם. ואז לדעתי שוב אני אומר, יהיה לך באזור השעה וחצי לתפור את החיים על הדברים האחרים בנחת רוח. זה, זה בגדול העניין. לדעתי המבחן הזה הוא כזה פרטואי, כלומר, 60% ממנו אתה יכול לעשות בכחצי שעה, וזה גם הקטע שאני מעריך שרובכם ככולכם תעברו את המבחן, אבל שוב, יהיו גם את המצטיינים. ו 40 זה כמובן דורש קצת יותר מאמץ, לא כולם קשים, זה לא ש-40% גיהנום, אבל... זה הסיפור. אז לדעתי, יהיה לכם גם שאלות פרגון, ואת תראי את זה. שיפורים לוגיסטיים, גם שיפור הוצאות הנהלה וכלליות, בהתאם. שיפור הרווח טיפולי ושיעורו בהתאם. בואו נראה מה קורה בצ'אט. עודד אומר, שייקה, אל תיתן את שאלה 19, זה לא מספיק ראוי אקדמית למוסד כמו שלנו. זה חדש, אחי. אני לא יודע איך להתמודד עם הטענה הזו, בסדר? זה ראוי, זה ראוי, זה ראוי. לא. זה מאוד ראוי, <אז> זה אפילו מבורך. כן. במוסד כמו שלנו. לא, עודד אמר, אני לא מוכן. אני רואה שאלה כזאת, מייד תלונה לרקטור, שהשאלה הזו היא לא יותר מדי קצרה, ואנחנו שנה ג', אנחנו רוצים אתגרים במבחן, מה זה פתאום לתת לנו שאלה קלה? אני יכול להבין את הגישה שלו, בסדר? הוא בא בגישה תחרותית. הוא אומר, אני לא, לא מוכן ש... Uh, נימורי ואני נקבל את אותה תעודה, היא בזכות שאלה 19 ואני בזכות uh, השאלה הקודמת של uh, ענת. לא פייר. אבל אני אומר לך, תהיה קצת יותר סוציאלי. בסדר, עודדי? אוקיי. שאלה 20. אז מה התשובה הנכונה? סליחה, לא. אה, הכל נכון. אוקיי. דנקה. Um, אתם רוצים לעשות uh, וריאציה על שאלה uh, 19? בוא נעשה וריאציה עליה קטנה, בקטנה. ש, סליחה, שיישה, אני חוזרת אחורה, אבל עמלות זה לא תחת uh, הוצאות מימון? או, oh, שאלה אילו עמלות. עמלות בנקים? כן. עמלות לסוכני מכירות? לא. כלומר, המילה עמלה רק, אומר, רק אומרת הוצאה, סוג של הוצאה. ואז <אז> איך לשאלה... על מה באה העמלה הזו, נכון, על איזו פעילות. בואו נעשה שאלה 19.1, ש ימציא, ונאמר את הדבר הבא. הסבר אפשרי לכך ששיעור הרבע, או, נגיד אחרת, אני אעשה את זה יותר מסובך, סליחה. סמנו את הטענה הנכונה. א', משא ומתן עם ספקים להוזלת עלויות הרכישה של המוצרים הנמכרים עשוי להגדיל את הרווח הגולמי, ב. עמלות בנק, צמצום עמלות הבנק, מקטין, מגדיל סליחה, את הרווח התפעולי, ג. ואת זה אמרנו, מיסים עירוניים כגון ארנונה, במידה ויוקטנו, הרווח התפעולי לא ישתנה, ד', תשובות א' וב' נכונות, וה' הכל שטויות. אוקיי. אז נתחיל עם הבייס ונעתיק את זה. שלי נוח? וננסה להבין מה קורה פה א. אומר, מסע ומתן עם ספקים להוזלת עלויות הרכישה של המוצרים הנמכרים. חבר'ה, המוצרים הנמכרים... תחת עלות המכר. זו עלות המכר. ולכן, אם אני משפר את העלות של המוצרים הנמכרים, כמובן, אם לא מספרים לי על עוד שינויים שחלו, אז הרווח הגולמי יגדל. אגב, גם כל מה שאחריו יגדל, בהנחה שאין שינויים נוספים בדרך, אבל הרווח הגולמי יגדל א' נכון. כי עלות הנמכר, עלות המכר, היא חלק מרכיבי הרווח הגולמי. ב' צמצום עמלות בנק מגדיל את הרווח התפעולי. זה מתחבר לשאלה שלך. קודם דיברנו על עמלות סוכנים. ואמרנו שעמלות סוכנים זה חלק מהוצאות מכירה ושיווק, ולכן יש להן השפעה על הרווח התפעולי. כאן גם מדובר בעמלות, אבל צריך להיות רגישים טיפונת לסוג העמלה. עמלות בנק, בשונה מעמלות סוכנים שנכנסות למכירה ושיווק, ובשונה מעמלות ניהול, למשל ניהול כללי, ניהול פרויקטים, שנכנסות להנהלה וכלליות וכולי, הן הוצאות מימון אוצות. בתור שכאלו, ישפיעו על הרווח לפני מס והרווח הנקי, אך לא על הרווח התפעולי. כלומר, בגלל שההגדרה של ב' נמצאת פה, היא לא תשפיע על מה שקורה מעליה. ג' ובכלל נקניקי מצידי, אני מודה, כי כתוב מיסים עירוניים. כשנדבר על מיסים עירוניים או ארנונה, מה, שי, זה נשמע לי כמו מיסים על ההכנסה, אבל האם זה אכן נכון? האם ארנונה זה מס הכנסה? האם אני משלם ארנונה לפי הרווחים, או שארנונה זה משהו אחר לגמרי? לא, זה כמו אוצא, אה, שאלים שאלים, יופי. Yeah. מיסים עירוניים, בשונה ממיסים על ההכנסה, הם חלק מהוצאות ההנהלה והכלליות, יכול להיות גם מכירה ושיווק, אם זה ארנונה על מבנה מכירתי, אבל בגדול. ובמקרה הזה, אמרו לי שאם זה אני... זה משנה אני... את הרווח התפעולי. זה משנה או לא משנה? הוא משנה? זה משנה. זה... זה... אם אתה מקטין אותו, אז הרווח התפעולי שלך גדל. נכון. יופי. לכן יש השפעה על הרווח התפעולי, וכמובן, באופן מתגלגל, גם על הרווח לפני מס והנקי וכולי. יופי. אז א' היה נכון, כי זה באמת מגדיל את הרווח הגולמי, ג' היה שטויות במיץ, וב' דיבר על צמצום עמלות בנק, שהוא לא מגדיל את הרווח התפעולי, כי זה רכיב הוצאה שנמצא אחרי הרווח התפעולי. לכן התשובה היא א'. אה, שאלה יפה. שי, תגיד, זה כאילו אני לא יודעת לגבי אנשים אחרים, אבל זה מאוד מאוד ספציפי וזה מאוד לא על הקורס שלך, זה על הקורס משנה שעברה, שעבר עליו יותר למעלה משנה מאז שעשינו את המבחן עם כל ההתעכבות של הסמסטר. אני חושבת ששאלה כזאת, לפחות עבורי, היא, היא, היא מכשילה. כן, אני מבין. בגלל זה אני אומר, אני לא נכנס מדי לעומק, אבל תמיד כשנותנים לי איזה טוויסט. בשאלת מבחן מסוימת, אני אוהב לפתוח אותה עוד קצת, טיפה לרענן, טיפה להזכיר. לפעמים זה הורס ביטחון, לפעמים זה גם נותן ביטחון. כי פתאום הסטודנט אומר, אה, אוקיי, אז עכשיו אני יודע לא רק שאלה בסיסית כזאתי, אלא אני גם מבין יותר רחב למה הכוונה בשאלות שאפילו אם תיאורטית הוא יתקיל אותי. מבינה? זה הכיוון שלי לפעמים כשאני רואה שהם מסתבכים. אותו דבר, אגב, עם השאלה של ענת ועם שאלה 18-1, שאולי כן עברנו עליה. אבל היה היא שאלה שלחלקנו עושה קצת כאבי בטן, אבל אמרתי, יאללה, אם כבר הסתבכנו, בואו לרגע נפתח את זה ונעשה בזה סדר. לא תהיה התמקדות במבחן בדקויות מאוד עמוקות של לאן מסווגים רכיבים, בסדר? צריך לדעת את זה בפובד בסיסי. אז שאלה אחת לדוגמה היא לא משהו שיהיה במבחן הספציפי? לא, שאלה יכול להיות. כי את המבנה של רווח והפסד כללתי במחברת, אוקיי. ולדעתי הנתונים שמופיעים פה מבחינת הניסוחים שלהם, בשונה מהדקויות או אולי הקצת יותר חזקות שנתתי פה, אני יכול להסיק מהם באלימינציה לאן זה הולך. מבינה את הכוונה? כאילו זה סוג סיווג שהוא לא, הוא לא נכנס לקרביים. אז תגיד, יותר... אני לא הייתי אומרת שכל הטענות נכונות, הייתי בוחרת אחד מהם אולי. כי אני, נגיד, על השיפורים, ה... סליחה, על הקטנת עלויות לא הייתי אולי בהכרח מסכימה, ואז היה פה לי שאלה שלמה. לאן, לאן היית רוצה ל... לקחת עלויות? סתם כאילו לראות איפה הקושי. מסתכלת על... כי את הדוח הזה יש לך במחברת, אני כמעט בטוח. כן, נכון. אז ואז שזה... אני אומר, אוקיי, אז לאן אני לוקח עלויות של סניפים? כי אין לי הרבה אפשרויות. יש לי את אלה, ויש לי את אלה, ויש לי את כל השאר, שכן משפיעים על הרווח התפעולי. אז אם אני לא לוקח את זה לפה ולפה, כלומר, אם את אומרת לי, שייקל, לי נשמע שעלויות סניפים זה ריבית. או שעלויות סניפים זה מיסים, זה משהו שאני כן מצפה לדעת. מבינה את הדרגה? אוקיי. שאלה עשרים. סמנו את הטענה הנכונה ביותר, גם מעצבן, תודי. אז הנכונה ביותר, שי. את הטענה הנכונה וזהו. טוב. אה, אני לא זוכר אם נתתי ניסוח כזה במבחן. יכול להיות שלא נתתי הטענה הנכונה ביותר, כי זה ניסוח מרגיז מאוד. אבל בכל מקרה בואו נדון ונשתמש בזה כמנוף ללמידה ובשאיפה לא כמנוף ללחצים. א' אומר, נצפה שבחברות סטארט-אפ הנתפסות כמבטיחות, מכפיל ההון יהיה גבוה יותר מאשר בחברות בשלות או בוגרות. מה אתה רוצה, מאיפה באת לי עכשיו וכולי וכולי. אז בואו נבהיר את הכיוון הזה. אני מסתכל על שאלה כמו א', אומר לכם עכשיו כמו סטודנט. ושאלה 20, ואני אומר, על האיסטר. כשאני אומר על האיסטר, וזו שאלה אמריקאית, מותר לי להגיד, בואו לרגע נדלג לטענות הבאות, אולי נמצא מהן איזשהו מזור. ולמרות שזו גישה פסיכומטרי ולא גישה אקדמית, כשאני דקה לפני מבחן, אני מרשה לעצמי. אז אני אתחיל דווקא מטענה ב', וטענה ב', לדעתי, היא טיפה יותר הגיונית, במיוחד על פי התמה הכללית שלנו בקורס. היא אומרת שלא ניתן לקבוע, על פי גודל יחס פיננסי שנקרא מכפיל הרווח בלבד, אתה לוקח אינדיקציה מסוימת, ואז אתה אומר, לפי זה אני אקבע האם לה כדאי או לא כדאי להשקיע בחברה. אז הדיון שלנו בטענה ב' בעצם אומר, לאורך הקורס הדגשנו את חשיבותם ופרשנותם של יחסים פיננסיים רבים ומגוונים, גייס. דיברנו על נזילות, על איתנות וסיכון פיננסי, דיברנו על רווחיות, דיברנו על תשואה, ודיברנו בקטנה על מכפילי הון ומכפילי רווח. לאורך כל הדרך, הדגשנו כי יחסים אלו מעניקים אינדיקציות, סוג של חיווי מסוים, בהיבטים ספציפיים, והם אינם יכולים להעיד כשלעצמם, על כדאיות ההשקעה בחברה שניזונה ממימדים רחבים הרבה יותר. שוב, בגסות, פוטנציאל עסקי, שוק, ריביות כדי לחשב את מחיר ההון, וכן הלאה וכן הלאה, בואו לא נחפור יותר מדי. אבל כל הדרך אמרתי את זה. אתה לא אומר, אה, ah, חברה מאוד נזילה, בוא נשקיע. שטות. אתה גם לא תגיד, אה, חברה שהייתה רווחית בשנה האחרונה, בוא נשקיע. מה יהיה בעתיד? מה הנסיבות? תמיד תמיד דיברנו על זה. לכן, גם הטיעון הספציפי הנדון, שמתייחס להיעדר יכולת הכרעה בלבדית לפי מכפיל הרווח, וגם טיעונים דומים, כדאי להשקיע רק ביחס שוטף ככה או רק ביחס מהיר ככה, בסדר? יהיו נכונים, כלומר, היעדר יכולת הכרעה לפי ערך ספציפי, היעדר, כן? לא הכרעה, היעדר יכולת ההכרעה, על פי מדד ספציפי, או אי הסתמכות בלבדית, על יחס ספציפי, היא נכונה. וזה מה שנקרא גורף, ולכן הוא קל. כי גם אני לא זוכר את המכפיל, שהוא אחד מהיחסים היותר מתוחכמים, את המנטרה הזו אני אמור לזכור. טענה ג' אומרת, יחס שוטף גבוה מאחת ומהווה אינדיקציה. איך אני אוהב את המילה אינדיקציה? זה מדד. לפי האינדיקטורים שלך, לפי בדיקות אדם שלך, שי, יש אינדיקציה שאתה יחסית בריא במימדים מסוימים. אז יחס שוטף גבוה מאחת מהווה אינדיקציה, לא הבטחה, לא ערובה אינדיקציה. אינדיקציה חיובית לנזילות. למה? נכסים שוטפים גבוהים מהתחייבויות שוטפות במצב כזה, עצור. אבל השאלה היא, הרבה שואלים אותי, שייקה, אם היית עוצר פה את המשפט, הייתי אומר, סבבה, מה דפקת לי איך לא מבטיח נזילות עכשיו? מה אני עושה עם זה? הלב שלי איתכם, וזה עניין נוסף. זה שלחברה כרגע יש מספיק כסף כדי לפרוע התחייבויות שוטפות. האם זה מבטיח שלא יקרה איזשהו אסון שיעורר בעיה? זה שכרגע יש לי לחץ דם תקין, האם זה מבטיח שאני לא אקבל, לא יודע מה, מה נובע מלחץ דם, אתם הרופאים, לא אני, איזושהי תופעה נובעת מכך בהמשך החודש או היום או השבוע? כלומר, אני כן רוצה לבוא ולייצר אינדיקציה חיובית, אני יודע שכמו כל אינדיקציה, היא נכונה למועד חישובה, והיא לא מבטיחה שום דבר. אלוהים לא יורד מהשמיים ואומר, כה אני אמרתי, חברה זו פרות היא פרה. מה זה ברכת הבית? לא, זה יחסי נזילות. ובהתאם צריך להתייחס אליהם. כמובן ש... רגע, אופס. כמובן שכמו כל יחס ויחס אחר, ערכו משקף אינדיקציה למועד חישובו, ולא הבטחה גורפת כלשהי מצדדים שלישיים, או מה שזה לא יהיה. לכן הטענה הזו היא נכונה, למרות הסיפא. ד' אומר... ה, ה, לגבי הסוף שלו, זה דווקא... אה, אותו? לי ספציפית להבין את זה, כי... כי אתה אומר כל הזמן ש, שזה לא מבטיח נזילות. זה מראה על נזילות, אבל לא מבטיח נזילות עתידית. בדיוק, אין הבטחות בחיים. אתה רוצה הבטחות? לכי לאגד. היה פעם משפט כזה, אני לא זוכר אותו. שאלו את ההורים שלכם. טענה ד' אם חלה ירידה בשווי השוק של חברה, ובמקביל הרווח השנתי עולה, אז הגודל של מכפיל הרווח ירד. וואו, תזכיר לי מה זה מכפיל הרווח? Fair enough, בואו נלך לשם. טענה הזו היא גם לא מאוד נוראית, היא פשוט עם פרופיל חישובי. מכפיל הרווח מוגדר בתור היחס בין שווי החברה לבין רווחיה. הרווח מכפיל שווה החברה שווי. חלקי הרווח או הרווח הנקי. אני טוען שאם חלה ירידה בשווי השוק של החברה, ירידה במונה, ובמקביל חלה עלייה במכנה, יופי. אז השבר כולו, all in all, מה קורה לו? כמובן שקטן. בסדר? עלייה, ירידה כמובן במונה, ועלייה במכנה, שניהם דוחפים להקטנת ערך היחס. הטענה נכונה. שי, ואם זה משתנה בכיוונים הפוכים וזה, מה לעשות? לא יכול לדעת. בסדר? זה לא כמו ביחס שוטף, שמאוד מקובל שאני מתחיל מגדול מאחד, קטן מאחד, ואז רואה, כאן הדיון הוא יותר כללי. עכשיו, מה לגבי מצב של טענה א', שהיא מעניינת יותר, והיא מדברת ברמה מסוימת על משמעות אסטרטגית של מכפיל הרווח? בואו נדבר על זה קצת. טענה א', היא המורכבת ביותר, והיא אומרת, שייקה, סטארט-אפים. כתוב גם במחברת, אבל בואו ננסה להבין את זה גם. סטארט-אפים, מה מייחד אותם? אז נלך על זה לאט. סטארט-אפ, חברה צעירה. בדרך כלל, סטארט-אפ, חבר'ה, עדיין לא מוכרת, יש עלויות פיתוח והוצאות נוספות. בהרבה מקרים זה אומר שהרווחים בחברות סטארט-אפ הם באמת יהיו רווחים מאוד נמוכים, אולי אפילו שליליים. יופי. עכשיו, החברה הזו נתפסת כמבטיחה, כלומר, משקיעים חושבים שהיא אולי תהיה טובה בעתיד, זו המשמעות של מבטיחה באופן עקרוני, ואז אנחנו אומרים, צפי הרווחים לעתיד גבוה. חברה מבטיחה, צפויה להצליח, וכן הלאה וכן הלאה. יופי. מה שאני בעצם בא ואומר פה, זה את הדבר הבא, וכאן יש כאן טריק מסוים, זה אחד הנדרשים היותר קשים, אפרופו להבדל בין 95 ל-100. אנחנו אומרים טענה מאוד מעניינת. אנחנו אומרים כך, אם משקיעים סבורים שסטארט-אפ צפוי להצליח, הם ירצו להשקיע בו, השווי שלו גבוה יחסית. כי שווי, עם כל הכבוד, כמו כל מוצר כלכלי, נקבע לפי היצע וביקוש. ואם כולם מדברים על החברה הזו, שהיא הלאיט הגדול הבא, וואלה, המחיר יעלה. יחד עם זאת, הרווחים של הסטארט-אפ בשוטף, היום. הם כאמור נמוכים. למה? כי זה כל הקטע. בסטארט-אפ ההווה נמוך, ואתה משקיע, או מוכן לשלם הרבה, מתוך הצפי לפוטנציאל, זה גם קשור לכל התפיסה של DCA וכן הלאה. זה בעצם אומר שבסטארט-אפים אנחנו נצפה, אם הם באמת סטארט-אפים מאוד נחשקים, ששווי הסטארט-אפ יהיה לא משתנה, עזובו השתנות, שווי הסטארט-אפ יהיה מאוד גבוה, אבל הרווח... או הרווח הנקי, בגלל שזה סטארט-אפ, בגלל שהוא בתחילת הדרך, הרווח הזה יהיה נמוך. זה המכפיל הסטארט-אפי. לעומת זאת, באופן השוואתי, כי על זה מדברים, חברות בשלות בוגרות, בחברה שהיא בשלה, בוגרת, יציבה וכולי, השווי אולי גבוה, אין בעיה, היא מרוויחה. אבל בגלל שהיא כבר רווחית, אז הרווח שבמכנה הוא גבוה גם הוא. כלומר, בחברה שהיא בשלה באופן כללי, אנחנו נצפה לזה שתהיה יותר הלימה בין השווי לבין הרווחים, וזה מייצר ערך מכפיל יחסית נמוך. לעומת זאת, בסטארט-אפ, בגלל שיש שווי גבוה יחסית לרווחים, כי... הפוטנציאל או המוטיבציה להשקעה היא הרווחים העתידיים, אז כשאני ניגש לערכים הקיימים בהווה כדי לחשב את המכפיל, בגלל שהרווח נמוך, הפרופורציה הזו תהיה גבוהה יותר. וזה קיים, אגב, זה דבר אמיתי בשוק ההון, גייס. כלומר, אם אתם תחשבו מכפילים של חברה כמו שטראוס ושל חברת סטארט-אפ כלשהי, תהיה אשר תהיה, שנסחרת בבורסה, אתם תמיד תקבלו שמכפילי הסטארט-אפ הם גבוהים יותר. אגב, זו גם סיבה טובה לכך שזה יהיה מטומטם להשוות עקרונית בין מכפילים של חברות כאלו. על פי רוב, כשעוסקים במכפילים, משווים בין חברות באותו סקטור, באותו שלב בחיים וכן הלאה. אבל זה הכיוון הכללי, בסדר? לעומת זאת, בחברה בשלה, גם אם הרווחים גבוהים, בשלות שיא הרווח כמצופה, או סליחה, גם אם השווי גבוה, אחרת, שווי גבוה, העובדה שהגיעו לבשלות והרווח גבוה מובילה דרך המכנה למכפיל נמוך יותר. וזה בגדול היה הסיפור של א' ברמת הנכונה. עכשיו כמובן, בשיטת הפסיכומטרית אם היה דבר כזה, הייתי אומר אני די משוכנע שג' וד' וגם ב' נשמעים מאוד נכונים, אני עושה הכל נכון. אבל זה הכיוון כאן בהקשר הזה, ובעצם החשיבה המורכבת בשאלה הזו היא חשיבה שאומרת, תראו, בסוף אני מסתכל על יחסים ואני רוצה להבין מה משפיע על המונה או מה אמור להופיע במכנה שלהם. זה נכון שאנחנו לא עסקנו פה בניתוח סטארט-אפים, אבל האם זה נכון להגיד שבחברה צעירה באופן יחסי, הרווחים נמוכים יותר מאשר בחברה בוגרת, זו תשובה בגדול כן, והשינויים במכפיל בהתאם. אז זה בגדול הסיפור, ושוב, סעיף א' הוא בהגדרה קשה, הוא סעיף מעורר שונות, ושונה מהסעיפים האחרים פה. ולכן התשובה היא ה'. Hey. יפה, אני שמח שעברנו על זה, העלתם נקודות חשובות פה, וזה מצוין. גם... ניצלנו הרבה מאוד זמן כדי לפתור את זה, אבל זה היה טוב, גם הוספנו עוד כמה שאלות, עשינו עוד כמה דברים וכולי, ואנחנו כבר צריכים לדעתי להיערך לסיומת פחות או יותר, גם עוד מעט אני הולך לבחינה השנייה. אני מנסה רק לעבור בינתיים, כי יש פתרון במחשב, שאולי אני ארחיב אותו טיפה כבר, במודל, אני רוצה לראות אם יש פה איזשהו משהו בשאלת המסה הזו שהוא מאוד מיוחד. לי יש משהו במסה הזאת שרק הייתי רוצה לוודא איתך לגבי ה... אם אתה יכול לרדת קצת. הנה, לגבי תשע. ידוע שהיחס בין סך ההון העצמי בחברה לסך מקורות המימון בחברה הוא 70%, אחוז. אז רק רציתי לוודא שזה אומר שההון העצמי זה 70% אחוז, ומקורות המימון זה 30%. אחוז. הון זר, כן, או הרחוב. ההון ש... זר, כן. סליחה, סליחה. זה גם הטריק שעשינו פעם קודמת, שאמרנו תמיד מתקיים. שה-WE, משקל ההון העצמי ועוד משקל החוב, תמיד ביחד זה 100%. אז תמיד... כן, אני... פה רשמת היחס בין, אז רק רציתי לדעת מה, מה זה מה בעצם. כן. Okay. יפה. לא, נראה לי שזה אגב מאוד מאוד דומה לשאלה שפתרנו קודם, אולי רק למעט התיקונים פה. Uh, התחזית התפעולית, לא, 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 אין הכנסות. Uh, הכנסה נוספת 5%. טוב, זה הכנסות נוספות. זאת אומרת, צריך להוסיף הכנסות נוספות לדעתי פה בלבד, היא רק בשנתיים האחרונות. השקעה ברכוש קבוע פה היא קבועה לגמרי. פחת שהוא כבר מגולם, אז לא לעשות עליו תיקון, אלא רק התאמה בסוף. הון חוזר אפילו בלי ירידה. כן, זה בדיוק כמו השאלה שפתרנו. חבר'ה, אני אעלה לזה פתרון טיפה יותר מורחב בשעות הקרובות, ובלי קשר, מי שמסתבך בפתרון שאלת המסה פה בחלק א', אז שיצפה פשוט במפגש הקודם, כי פתרנו בו תרגיל מה זה דומה, מה זה דומה, חבל על הזמן. שי, שי, יש לי שאלה. שאלה. Uh, יש מצב ש... שיש לך אולי עוד שאלות בסגנון התיאורטי, כי גם במפגש אתמול וגם היום יצא מצב שהורדנו איזה שתי שאלות או שלוש שלא רלוונטיות. אז אולי יש לך עוד כמה דוגמאות בשבילנו של תיאורטי? אני אבדוק אם יש איזה משהו רלוונטי לסמסטר. לדעתי, okay. אגב, יש uh, בתוך המחברת... Uh, okay. אוקיי. אם... חלק מהמטלות, או תוך כדי... כן, ש... יש במחברת. כאילו, זה מספיק להערכתך? כן, זה מספיק. אוקיי, okay, תודה. Okay. לי גם עוד שאלה. כן. Okay. שיעור 4 על האיתנות פיננסית, נתת את ההתחייבויות לחלק להון וגם ה... את היחס השני, וזרקת משהו קטן בסוף על D לחלק ל-A. כאילו, okay. ממש עשו את זה כדוגמה... בעצם, התחייבויות ביחס לנכסים, כן. אנחנו בעצם אומרים, זה לא יחס מרכזי כמובן, לא יהיו עליו פתאום 700 שאלות, אבל הדבר המרכזי אומר, תראי, בסופו של יום, זה נכון שלקחת את היחס בין ההתחייבויות להון העצמי, אומר לי מה ממומן במה, או כמה כסף של חוב הבאתי על כל שקל של הון עצמי, אבל okay. זה גם סבבה להגיד שלפעמים אני רוצה לבדוק את הפרופורציה, את היחס, מתוך כל הנכסים, כמה מימנתי בחוב. וזה היחס של D חלקי E או של התחייבויות חלקי נכסים. זה לא בשמיים, זה פשוט... חלקי A. כן, D חלקי A, התחייבויות חלקי נכסים. כלומר, האותיות לא מפחידות אותי, אני רק אומר, אם יש לי נכסים 500,000, וההתחייבויות 200,000, אז, ואפילו אם לא לימדתי את זה, אגב, אפילו אם זה לא כתוב במחברת בשום צורה, האם אני יכול לשאול שאלה שתהיה מהו היחס בין ההתחייבויות לבין הנכסים? אז כן, 200 אלף, חלקי 500 אלף. כמובן שגם בהקשר המאוד אינטואיטיבי, אני מדבר, שאם היחס הזה עולה, אז הסיכון הפיננסי עולה, חלק גדול יותר מהנכסים ממומנים בהתחייבויות, שוב, בצורה כללית, בסדר? Yeah. זה באמת הופיע כהערת אגב, אז יכול להיות משהו מאוד קטן ולא מרכזי. אוקיי, okay. ויש לי עוד שאלה, משהו שעשית גם uh, בכיתה על איזה... תשובה שאמרת שהון הוא מקור מימון שאינו כולל מחויבות בלתי מותנית ליציאת הטבות כלכליות, זה משפט שממש, ממש לא הצלחתי, לא הצלחתי להבין. זה ההגדרה המשפטית, את מבינה עם מה אני צריך להתמודד? בחשבונאות זה הניסוח של כל הדברים. אבל באמת ברמה כלכלית, מימוניסטית, יותר תכלס, מה זה הון עצמי? הון עצמי אומר בגסות, כן? החברה השיגה כסף, משאבים, נכסים, לא משנה איך. אבל היא לא עשתה את זה באופן שפותח לה חזית התחייבות מול גורם מממן. אז אם למשל חברה לקחה הלוואה, יש לה נכסים עכשיו, אבל כדי שהנכסים יהיו, היא פתחה חזית מול גורם מממן, מול בנק למשל. אז זה דוגמה לגיוס משאבים שכן נבעו מיצירת מחויבות לגורם אחר. לעומת זאת, כשחברה מנפיקה מניות, זה לא קורה. כלומר, חברה מנפיקה מניות, היא מקבלת כסף, אבל בהסדר הזה של הנפקת המניות, האם החברה מחויבת לפי תנאים משפטיים או מחויבות אחרת להחזיר את הכסף לבעלי המניות? התשובה היא לא. ובגלל שמדובר בתהליך גיוס שלא פותח התחייבות כלפי גורם חיצוני, זו ההגדרה היסודית ביותר של הון עצמי. כי נכון שהון עצמי כולל הון מניות ועודפים, יופי, יופי, יופי. אבל במהות, מה שהוא מתאר לי, זה שהחברה השיגה משאבים בדרך כלשהי, שלא יצרה לה, זה עובד בצורה שאריתית, מחויבות להחזירם. ולכן ההון העצמי מאוד חשוב. כי הוא לא סתם אומר כמה נכסים יש לך, הוא אומר אילו מקורות נכסיים השגת, שאתה לא באמת מחויב להחזיר. ואם אתה לא מחויב להחזיר, אז זה לא חושף אותך לסיכון, זה לא חושף אותך ללחץ, וואי, מאיפה לי כסף, צריך להתארגן להחזיר. זה הכיוון הכללי. הבנתי. אז כשאתה אומר שיש לי מקור מימון של ההון העצמי שהוא לא כולל מחויבות, אתה בעיקר מדבר על מניות. כן, הון מניות וגם עודפים, אגב, גם רווח שנצבר. כשחברה מרוויחה מהפעילות שלה, היא הגדילה את משאביה, הכנסות עניינים, האם נוצרה לה מחויבות למישהו בגלל שהרוויחה? לא. אז זו ההגדרה לא היסודית, זו ההגדרה פשוט היסודית ביותר של מה זה הון עצמי. זה אומר שגייסת כסף ולא נוצרה לך התחייבות להחזירו. וזה קורה במקרים הכי נפוצים אצלנו בהנפקת מניות, אבל גם ברווחים שנוצרים. שזה דיווידנדים בעצם? אתה מדבר על עודפים, אתה אומר דיווידנדים? דיווידנדים זה להפך, זה להקטין את העודפים. אם זה רווחים שנצברו ועדיין לא חולקו. אוקיי, מעולה, תודה רבה. יופי. מה עם אביה? אני בסדר. טוב. אין לי שאלות. אז זהו. אז אנחנו נפגשים, מתי? ביום ראשון? פתאום הכל מתבלגן. כן, המבחן בלחיות, כן. אבל בצהריים, נכון? נכון, בשנת. למה זה לא בבוקר? למה לא, לא תוכל להגימל, עושים, עושים, עושים בצהריים. מה זה? שנה ג' עושים בצהריים? אה, <laughs> בצהר... הבנתי. כן. כן, דופקים את שנה ג' עייפים. בסדר, בסדר. עכשיו, אני צריך לבדוק מה בדיוק קורה עם אופן המענה בבחינה, אני אעדכן אתכם. יש לנו מלא סטודנטים, ואני לבד. עשיתם פעם מבחן עם פתקים? כן, וזה נורא. לא, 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 שי, בבקשה. עדיף שאנחנו נצא אליך, או שאתה תיכנס לכניסה מאשר פתקים. נכון. לא עבד טוב, כי הגדרנו פתקים. לא, גם לצאת לא, לצאת זה על הפנים. לא זוכר מה היא נראית. תבזבז זמן, על הפתק, זה מגיע אליך, זה לא עובר כמו שצריך, זה מקור לטעם. לפעמים התשובה גם שאתה כותב על הפתק היא לא עוזרת להבין את השאלה. עדיף, עדיף שתבוא, עדיף לחכות לך כמה דקות שתבוא מאשר פתקים וכאלה. הפתקים גם לוקח מלא זמן, שזה הולך, חוזר, זה... טוב, נבדוק מחר עם מדור בחינות, היום בעצם. מה קורה כרגע? זה מוגדר פתקים, אנחנו נראה מה המצב, מעניין גם כמה יגיעו. אם יגיעו כולם, ותלוי גם בכיתות, טוב, נראה. בסדר. אה... השם יעזור, לאט ובעדינות. חבר'ה, אני רוצה לאחל לכם אה, ולצופים בבית בהצלחה מרובה. תודה רבה למי שהגיע לכיתה מדי פעם. מי שלא יגיע לכיתה, אני מאחל לו... אה, איך אני אאחל לכם משהו רע, אבל כזה בקטנה, משהו קטן חמוד? שיפרם לכם עשרוך פעמיים כשאתם ממהרים לצאת לחתונה? לא יודע, אין לי מושג. וזהו, ואנחנו... ובעיקר תהיו רגועים, תעבדו לפי הסדר, ויאללה. אתה ניצחון. אתה זה לא מבחן נחמד, טוב? השתדלתי מאוד שיהיה בסדר. תראה. <laughs> <הרי. laughs> אם לא אני, אם יהיו תלונות, אני אפנה אתכם לרונזי. למתרגלת האגדית. טוב? אין על רונזי. אין על רונזי, מי אמר את זה? מי מבין עניין פה? עודד. עודד, אין על רונזי, נכון? דיברת איתה כבר, אין? תמיד עוזרת, תמיד זמינה, לא כמוני. סוף המבחן פלאפל, שי. יאללה. סגור. בשורות טובות, חבר'ה, נהיה בקשר. תודה רבה, שי, תודה. תודה רבה, שי, תודה. תודה רבה. ידידי, אלוני מחמוני. ידידי.